זה היתרון שלך. אתה מבין? זה שהוא יודע, זה שמישהו יודע יותר ממך הרבה פעמים, זה דופק אותו יותר. המוח שלו יותר נעול כבר, אתה מבין? זה שאתה מתחילים, הרבה פעמים יש לך יתרון שעוד לא, עוד לא, עוד לא השתגעת. מה שאני בעצם בא לומר לשאלתך, אתה שאלת, למה כשבן אדם נולד, הוא לא מראש יודע את כל המידע הזה? תשובה, כי יש יתרון להיות עם המידע, ויש יתרון להיות בלי המידע. יש יתרון להיות בלי חשמל, ויש יתרון להיות עם חשמל. פעם שהיו מדליקים את עם הגחלילית, היה בזה יתרון. בכל דבר יש יתרון, יש יתרון בזה, יש יתרון בזה. עכשיו, יש בעולם שלנו פה בכדור הארץ, רוב האנשים נולדים בתודעה מסוימת. אבל אם אתה תיקח את המטוס, תתחיל לטוס בחללית לכוכבים האחרים, תראה שם הפוך. יש הכל, הכל קיים, מה שאתה רוצה. אתה מבין, פה אנחנו אופציה אחת, מהם סוף אופציות שקיימות. מה הבנת? אוקיי, אז מי יסביר? אתה רוצה לסביר? יש לי יתרון בזה שהעצם זה שאני לא יודע, יש בזה, זה גם יתרון. אני אומר, זה רק איזה תשובה, זה כמו תשאל, למה הבאת קודם את ה... נגיד שיש לך שתי מנות ראשונות, למה הבאת את זה ולא את זה? יש איזה סיבות כאילו... כן, כאילו, אם אתה מניח שהסבל הוא מיותר לגמרי, ושכולם צריכים להיות בתודעה הזאת, אז זה באמת שאלה קשה, למה לא כולם בתודעה הזאת? אבל אני טוען שיש משהו טוב ברע, ויש משהו טוב בטוב, זה רק צורה, זה רק עוד צורה. זה לא מחויב, זה לא שאתה חייב להיות. זה עוד מבט להסתכל על העולם כאילו ממש... כן, זה רק עוד צורה. רוצה להגיד משהו לגבי זה. אתה יכול להגיד שבמקרה פה יותר טוב, אבל זה תמיד זה ביחס למשהו, יש הרבה יתרונות שיש לך שאין לי, לדוגמה. דוגמה, אני אתן לך דוגמה, סתם דוגמה, אפרופו זה, אבל אדם שהוא חולה חס וחלילה, איזה יתרון יש לו בזה? לא רוצה להיות חולה. אין שום יתרון. אז זהו, אתה אומר שיש בזה יתרון לפי מה שאתה אומר. אוקיי, אבל אותו אחד לא ימצא, אני אמצא את זה כי אני מקל לי להגיד את זה. לא, אנחנו שואלים, אבל יש גם יתרון בזה שאתה לא מבין את היתרון. גם בזה יש יתרון, בזה שיראה לך גם בזה יש יתרון. בזה שיראה לי, יש לי גם בזה יתרון. כל דבר יש בו יתרון. אוקיי, אבל אני לא רוצה שיהיה לך, אני מתנגד ליתרון הזה. בזה שאתה לא רוצה שיהיה לך, גם בזה יש יתרון. אז אתה אומר, הכל בהפוך על הפוך בסופו של דבר. מה שאני בא להגיד, שבתכלס זה לא שונה. למרות שכרגע אצלנו בעולם זה כאילו יותר טוב ככה, אבל זה לא באמת שונה. תגיד לי, זה שהמציאו את החשמל. לפני שהחשמל היה פחות טוב או יותר טוב? לא היה יותר טוב ולא היה פחות טוב. עכשיו יש כאלה שיגידו לך, מה זאת אומרת? אבל יש עכשיו חשמל, אתה לא צריך להדליק מדורה. אבל מה, שהדליקו מדורה היה פחות בעיות? היה יותר בעיות? היה את אותו כמות בעיות. היה את אותו כמות בעיות בדיוק, אותו כמות. רק עכשיו זה עם המדורה, עכשיו זה עם החשבון חשמל, אותו דבר. בוא נגיד שאם אתה שהמציאו את הרכב, אתה שיותר הרוגים, אני מבין, אבל... לא הרוגים, יש לך, אתה כבן אדם, תקשיב, בן אדם חי. כמה שעות הוא חי ביום? 24, נכון? עכשיו, אם יש לו רכב או בלי רכב, עם חשמל, בלי חשמל, יש לו 24 שעות שהוא רוצה דברים. עם זה אני מסכים, כן. אז זה לא משנה, מה? תן לו את הרכב, תן לו את המטוס. אני קורא לזה 24 שעות של חפירות. נכון, וזה לא משנה איך צועב את הגלגל, איך שלא צועב את זה, הוא בסוף 24 שעות חיפש משהו. אז את זה אני שואל, למה אנחנו צריכים לחפור, עצמנו? רגע, אבל גם אני 24 שעות בחפירה כלשהי. תמיד אתה בחפירה כלשהי. גם אלוהים 24 שעות הוא בחפירה כלשהי, למה? כי 24 שעות צריך את כדור הארץ לייצב אותו במקומו, את כל העולם, את כל הגלובוס, לדאוג שכולם יתפקדו. אלוהים, המציאים עכשיו היית אלוהים, אתה יודע מה היית עושה 24 שעות? את זה, 24 שעות הוא עושה את זה. עבודה קשה. זה לא יותר קל מהעבודה שלך, תחשוב על זה. מה שאני בא להגיד... אני רוצה לשאול משהו של אלוהים, אני רוצה לשאול בשבילי כרגע. לא, אני בא תקשיב, אני אתן לך תשובה, יש שתי תשובות. תשובה אחת אומרת, אתה שואל למה אני לא יודע את זה, ולמה אני יודע את זה, תשובה אחת אומרת, אין הבדל בכלל. הכל קיים כל הזמן, ואתה גם יודע וגם לא יודע, זה, אבל זה דבר שהזמנו אותו הרבה פעמים. יש כרגע עולם שבו אתה אישית כרגע יודע את כל מה שאני יודע. ושאני יודע בדיוק את מה שאתה יודע. ואתה יודע איפה העולם הזה נמצא? פה, עכשיו. בו זמנית, איפה שאנחנו פה בחדר הזה. אם עכשיו היה לך משקפיים מיוחדות, היית רואה פה עוד חדר מקביל, שזה הפוך, שעכשיו אני שואל אותך, אתה שאתה עונה לי, בדיוק הפוך. אני יודע, תקשיב. מה שאני בא להגיד, תקשיב, אתה רוצה תשובה לשאלה למה זה ככה ולא אחרת. יש שתי תשובות, יש הרבה תשובות. תשובה אחת אומרת, תקשיב, אין שאלה בכלל. יש את שתי אפשרויות תמיד. אתה תמיד, אתה כבר נולדת עם הידיעה, ואף פעם לא שכחת אותה, ואף פעם לא סבלת, ותמיד טוב לך. אתה אומר, אבל אני לא רואה את זה, נכון? בסדר, לא אומר, שום סתם בטעני מרגיש. אני לא רוצה. בסדר, זה לגיטימי לגמרי. אתה רוצה להגיד שכל הזמן טוב לך?
כל הזמן טוב לי וכל הזמן רע לי. תמיד. בו זמנית. תמיד. וגם לך, אז זה לא משנה, נכון? אתה רק מחליף צורה של אותו דבר. אז אוקיי, אני בוא נגיד שאם זה אני מסכים. כן, אנחנו כולם כופרים לעצמנו, אנחנו לא מבינים. למרות שהבנת אותי בצורה חלקית, כל אחד מבין, כל אחד לוקח את זה למה שהוא מבין. בסדר, אבל אני מנסה להבין כאילו את ה... תקשיב, תקשיב, זה לא משנה, תקשיב משהו. אם היית יודע מראש את הכל, אם אתה היית יודע עכשיו את הכל, כל מה שאתה רוצה אתה יודע, כל מעגלי מידע מכניסים לך לראש. אוקיי. מה היית עושה? אתה יודע מה היית עושה? לא היית עושה שום דבר בעיקרון. אם עכשיו היית יודע את כל מה שקיים, את כל מה שיהיה, את כל מה שהיה, את כל מה שחושבים, את כל מה שחשבו, את כל מה שיחשבו, את כל האפשרויות, מה היה לך? איזה חיים היה לך? יפה, אתה אומר, אבל אני לא רוצה. רגע, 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 שיהיה. ברגע שאנחנו מצמצמים, עכשיו זה כבר לא משנה איפה צמצמת. אם אתה אומר, אני רוצה לא לדעת את הכל, אז מה זה משנה לך אם אתה יודע את הכל 90%, או את הכל 20%, או את הכל מפה, את הכל משם? יש משחק. אם אתה יודע את הכל, אתה לא במשחק. אם אתה היית יודע הכל, אם היית יודע את כל מה שיהיה לך, ולא לך שום התלבטויות, וזה לא היית עושה שום דבר. אבל סתם שאלה כדרך אגב, מישהו הגיע לכל הזה? אתה... רגע, חכה, חכה, לפני שעברת נושא, לא, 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 אל תעבור לי נושא, חכה שנייה. אוקיי, סליחה. בעיקרון, יש לדעת את הכל. עכשיו, אם אתה יודע את הכל, אתה עוצר. אתה לא מעניין אותך חדשות, לא מעניין אותך זה, לא מעניין אותך זה, לא מעניין אותך זה, שום דבר לא מעניין אותך. אתה יודע הכל כבר, נכון? מה יעניין אותך, נגיד, לאכול? בעתיד. למה שתאכל? אבל אתה יודע את הכל. מה יהיה בעתיד? אני לא יכול לדעת. אבל אם היית יודע את הכל... בהנחה שאתה יודע. עובדת יעף כבלימה, מה זאת אומרת? לא, אז לא היית עושה שום דבר. אם אתה יודע מראש מה יהיה. אם אתה יודע מראש, אתה, זה היא, לא, נכון? נכון, אתה לא יהיה. אנחנו פה, שום דבר לא ברור. עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב. איך אנחנו... עכשיו, בסדר, בסדר, אתה תלמד את זה. עכשיו תראה. עכשיו, איך אתה יודע שאתה זה לא יהיה? כי אם נגיד כל מה שהיית חושבת, אתה היית חושב, אז אתה היית יהיה, נכון? אם את אותו מחשבה, היא חושבת על תפוח, אתה חושב תפוח. תמיד את אותו מחשבה. זאת אומרת, זה אני, נכון? כן. יפה. זאת אומרת, שאם היית יודע את מה שהיא יודעת, והיית יודעת מה שהיא יודעת, מה שהיא יודעת, מה שכולם יודעים, אז מי היית? כולם. אבל לא היית אף אחד. אז מה היית עושה? כלום. תבין, אם היית יודע את כל השיקולים של המתנחלים ואת כל השיקולים של הפלסטינים, בעד מי היית? מה היית עושה? לא היית רב, לא היית עושה כלום, היית בשיתוק. כי אם אתה 100% רוצה לכבוש אותם, ו100% רוצה לכבוש אותם, אז אתה בפרד, בהקפאה, תבין, אתה לא עושה. כשיש בש... נגד עצמך, כאילו, אבל אם אתה רוצה, אבל אם אתה בדיוק רוצה את אותו דבר, כשאתה רוצה ששתי מן יצחו, אתה עוצר את המשחק. זאת אומרת, כדי שלך יהיה משחק, אתה חייב לא לדעת משהו. אתה חייב שלך איזה ספק, איזה התלבטות, איזה דילמה. סבבה, אני חושב שאני לא יודע ספריות, אני... רגע, תעצור, תעצור שנייה. האם אנחנו מסכימים שאם היית יודע את הכל, לא הייתה תנועה. אם היית יודע את כל המהלכים של האריה, את כל החשיבה, את כל מה שאפשר לדעת, אתה יודע. אז מה יכול לעניין אותך בכלל? אתה יודע הכל, מה מעניין אותך? אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה אוכל, למה אתה אוכל? כי אתה אומר, חסר לך תחושה מסוימת. למה בן אדם אוכל? כי חסרה לו תחושה. אבל אם היית יכול לדעת, לדעת הכוונה לחוות, אם היית יכול לדעת את חוויית הסובה בלי לאכול, אז אם אתה רעב, אתה חושב על הסובה, אתה שבע, אתה לא צריך בכלל לאכול. זאת אומרת, אם היית יודע הכל, היית בחידלון מוחלט. עכשיו, מה שקורה זה שאם אתה לא יודע הכל, אז מתחילה דינמיקה. יש לך ספקות, התלבטויות, ושאלות, ותשובות, ונפילות, ועליות ומורדות. עכשיו, אם אתה לא יודע הכל, זה כבר לא משנה איפה אתה נמצא בסקאלה. מצד אחד זה משנה, מצד אחד זה משנה, כי אתה רוצה לדעת הכל. כאילו, מהצד שאתה לא יודע הכל ואתה בתוך משחק, אז אתה רוצה לדעת הכל, אז אתה מעדיף לדעת כמה שיותר. אבל מצד שני, זה לא באמת משנה, כי אתה לא באמת רוצה לדעת את הכל. השאלה אם אפשר לדעת את הכל בכלל. זה כמו, אני אתן לך דוגמה. לא נראה לי שזה הגיוני בכלל. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה נהנה להתאגרף, נניח. עכשיו, אם היית, ואתה נהנה מהאגרוף עצמו, עכשיו, אם היית מנצח את כולם, זה לא מעניין אותך להתאגרף, נכון? לא לך אתגר. אם היית כל כך חזק, אתה עושה פור והם עפים. אם היית חושב שהוא ייפול או נופל, היה לך אתגר לעלות לזירה? לא, אתה חושב שהוא נופל או נופל, עזוב, זה לא מעניין, נכון? כן. זאת אומרת, כדי שזה יעניין אותך, אתה צריך שיהיה לך את המקום שאתה יכול ליפול.
אבל אתה אומר, עכשיו, ברגע שיש לך את המקום שאתה יכול ליפול, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות הכי חזק, אתה רוצה להגיע למצב שאם אתה ספו הוא ייפול. אבל אם יהיה לך שהוא יצא, אבל אם תגיע למצב שאתה ספו והוא נופל, אז אתה לא רוצה את המשחק. זאת אומרת, אתה גם רוצה להיות כל כך חזק שכשאתה ספו הוא נופל, וגם אתה לא רוצה את זה, כי אם יהיה לך את זה, אז זה לא יעניין אותך בכלל למשחק.